הגעתי למצב אידיאלי. זו אחת השיטות לבדוק שאין שתי ידיים. זה המצב שאתם רוצים. לא בהרבה מאמץ. הקפיץ הזה צריך לשרוד. וכמובן שהם מגיעים לקצה מהלך. בלי הרבה הרבה כוח. חשוב לדעת שלא עוזבים את המנגנון התנאה ממצב של מתיחה. לא זורקים, אני אדגים את זה בעדינות מקרוב. לא עושים דבר כזה. זה לצורך הדגמה. שתראו שהידית חוזרת למקום לבד, בלי שנשאר עודף. לא צריך יותר מתיחה מזה. ותראו שהוא חוזר גם ממצב של מתח נמוך. חוזר למקום, ואם הוא חוזר באגרסיביות מדי או שמרגישים שלקראת קצה מהלך יש יותר מדי מתח, זה לא יהיה טוב. זה מתכון לצרות. חשוב מתח נכון, זה הכל. וזהו, נתראה בתקלה הבאה.